זוהרן, מה העניינים? בסדר גמור, איפה אתה? יאללה, קדימה, נסענו! קראטה? קראטה, אה? קראטה קיט. יאללה, נסענו! כל התנועה פה מגיעים. יאללה, בוא נזוז, בוא! לפני שהשוטר יתעצבן עלינו. הבאים לפורט דובר. אומר לנו שלום שבאנו, תראה איזה כיבוד יא רבאק. פורט דובר.
לכל סוף שבוע, כן. זה ריק. בדרך כלל זה מפוצץ פה באנשים. לא באו הרבה, לא נראה לי, בגלל מזג האוויר. כן, אני יודע. תראה את זאת עם האופנוע בסגול. כן. אני יודע, אני יודע, רגע. לא, פה, נכון. אין בעיות. אגב. Ivan, get up. Zoran, you have plastic extra? You have extra? Yeah. You have extra? Yeah. Boba, תתקרב אליי.